יש לכם כלב בבעלותכם, איזה כיף. המידע שאני הולך לספר לכם עכשיו יכול לחסוך לכם מאות אלפי שקלים, תקשיבו עד הסוף. החוק במדינת ישראל מטיל עלינו, בעלי הכלבים, את האחריות המלאה על נזקים שהכלבים שלנו יכולים לעשות לצד שלישי. במילים אחרות, אם הכלב שלכם פגע באדם או אפילו ברכוש של מישהו אחר, האשמה הישירה היא עליכם. עכשיו זה גם לא משנה איזה כלב יש לכם. אם יש לכם פודל בבית, ירדתם למטה, הפודל שיחק עם ילד, הילד נפל כתוצאה מהמשחק, יש לכם אחריות ישירה. צד שננשך, אתם יודעים מה? לא ננשך, נפגע בנפש. הוא לוקח עורך דין וכל כך קל לו לתבוע אתכם שאתם לא תבינו מאיפה זה בא לכם. ואוף, קיבלתם תביעה של מאות אלפי שקלים הביתה. אני רוצה לספר לכם סוד קטן. הביטוח שלנו של ביפרנד יוצא עם צד ג' עד 700,000 שקלים ללא תוספת מחיר. אז אם אתם רוצים ביטוח 360, גם צד ג' וגם כיסוי רפואי, זה אצלנו בביפרנד. תשאירו כאן פרטים, המומחים של ביפרנד כבר חוזרים.